טוב, אני חולה על מוסלמים. חרבות, אחי. משוגע עליהם, הכל טוב. בעינייך, החברה גזענית? אנחנו חיים במדינה מאוד גזענית. המדינה לא גזענית, אבל יש אנשים גזענים. קשה לי לתפוס גזענות. לא יכולה להבין איך בן אדם מצליח לחשוב שהוא יותר טוב מהבן אדם שנמצא מולו. כמה שאי אפשר להימנע מתפיסות שנמצאות במוח של כולנו, בסופו של יום, צריכים לנסות להילחם בהם ביום-יום. בגלל שאני כפוף להלכה, אז אני במקורות מסוימים כן יהיה גזען. אני מאמינה שאהבה היא לא מסתכלת ולא מחבסת, לא על דת, לא על צבע, לא על גזע. זה שאני רוצה לשמר על הדת שלי, במשפחה שלי, זה לא אומר שאני גזען. באיזשהו מקום אני חושב שכולנו קצת גזענים. קודם כל תהיה בן אדם, אוקיי? כולנו גזענים, לגמרי. בטח לא כולם. יש אנשים שהם גזענים ויש אנשים שלא. קשה לקבל פה את השונה מאוד. הייתי עם אתיופי, בעלי מרוקאי, אני אשכנזיה. כן, יש פה מקום לקבל יותר אנשים שונים. אל תשפוט מישהו בגלל שהוא כזה או אחר. גם אותם אנשים הם אנשים מוכשרים והם שווים בני שווים. הלב לא בוחר את הדת, בוחר רק אהבה.